בוקר טוב, וברוכים הבאים למפגש החמישי והמסיים של הסדרה שלנו על חוקי מלחמה במקרא. ואנחנו הולכים לעסוק היום דווקא בחוק הראשון והאחרון שנמנים בספר דברים, פרקים כ' עד כד', ואנחנו הולכים לעסוק בשאלה מי פטור ממלחמה, שזאת שאלה מרתקת גם היום. מי מקבל פטור, מי לא יוצא, כן, האם אנשים חולים למשל, או אנשים שהם נכים, נגיד עיוורים, יש להם פטור ממלחמה, או אנשים שרק התחתנו, אלה הן שאלות שאנחנו נדון בהן היום, לפי החוקים, ואני מראש אומרת שיש לנו הפתעות בתוך החוקים האלה, כי הם כוללים מושגים ותפיסות שאפילו בתקופה המודרנית אנחנו לא מכירים אותם. אז בואו נתחיל באמת עם החוק הראשון, ממש שפותח את דברים פרק כ', ואני אתחיל לקרוא אותו, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב עם רב ממך לא תירא מהם, כי אדוני אלוהיך עמך מהלך מארץ מצרים. אני כבר אעצור ואומר שיש לנו כאן חריגה, כי בכל החוקים שאנחנו ראינו עד עכשיו, המציאות הייתה של מלחמה של תוקף מצד אחד, ונקרא לזה הגנת קיפוד. מהצד השני, אנשים שמתכנסים לתוך הערים שלהם והתוקף מנסה לפרוץ את הערים באמצעות מצור, באמצעות קריאה לכניעה ולא ראינו מלחמה בשטח פתוח עם סוס ורכב וכן הלאה. אני, אני אציין כאן שבאמת ברחבי ארץ ישראל ודיברנו על המציאות שאנשים ראו מול העיניים שלהם באלף הראשון לפני הספירה, באמת ההשתתפות של ה... של הכוחות הישראלים בקרבות פתוחים, בשדה, עם מה שהיה הטנקים של פעם, זה המרכבות, עם סוסים, עם כוחות של עשרות אלפי רגלים וכן הלאה, אופיינים למאה התשיעית לפני הספירה. למשל, קרב קרקר ב-853, אחאב מלך ישראל משתתף בתור אחד מחברי הקואליציה האנטי-אשורית באזור סוריה. אבל במאה השמינית לפני הספירה, זה דווקא קרבות מהסוג השני, כלומר, עם ישראל... מתבצר בערים שלו, והאשורים באים ותוקפים כמו תגלת פיל עשר השלישי בממלכת ישראל, או סנחריב במסע המפורסם שלו משנת 701 בממלכת יהודה. זאת הייתה המציאות שהם הכירו בעיקר מהמאה השמינית והמאה השביעית לפני הספירה, ופה רק בפסוק הזה אנחנו מדברים על מציאות של סוס ורכב עם רב ממך, ו... הרבה מאוד חוקרים חושבים שיש לנו כאן למעשה תוספת שפותחת את כל החוקים האלה, כי באמת המציאות בהמשך היא כולה מציאות של מלחמה כנגד ערים מבוצרות, ולא מלחמה בשדה פתוח של מרכבות וסוסים. מה קורה? והיה כקרבכם אל המלחמה, וניגש הכהן ודיבר אל העם. ואמר עליהם, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על לא אויביכם? אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תארצו מפניכם, מפניהם, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם, להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם. וכבר דיברנו על העובדה שהאל נלחם להם, והאל הוא אל מלחמות, ויש לנו כאן נבואה שהיא נבואת אל תירא או לא תירא, ואנחנו מכירים אותה למשל מההתחלה של ספר יהושע, נבואה ליהושע, הפתיחה של הקרבות מול הכנענים, מול... ‫בכיבוש הארץ, ואנחנו עכשיו נכנסים לשאלה של הפטורים, ולמעשה לגוף ה ה החוק עצמו. ודיברו השוטרים אל העם, וגם את זה לא ראינו עד עכשיו, ‫לאמור, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר יחנכנו? ומי האיש אשר נטע קרם ולא חיללו? ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר יחללנו. ומי האיש אשר ארס אישה ולא לקחה, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה ואיש אחר ייקחנה. אז יש לנו כאן שלושה מצבים של אנשים שנקרא לזה לא מימשו את הפוטנציאל שלהם. כן, הם בנו בית, אבל הם לא חנכו אותו. הם נטעו כרם, אבל הם לא חיללו אותו. הם לא, הם לא זכו ליהנות מהפירות שלו. הם הרסו אישה, אבל הם לא מימשו את הנישואים, הם לא לקחו אותה. והסיבה של כל השלושה המקרים האלה, של הפטורים, שחוזרים חזרה הביתה ולא משתתפים במלחמה, פן ימות במלחמה ואיש אחר יחנכנו. יש כאן אה, תשומת לב מרתקת לחייל עצמו. כי אם אני ממשיכה הלאה, לפטור הבא, שעוסק במצב אחר לגמרי, כן? אני אקרא עכשיו אותו, הפסוק האחרון של הפסקה הזאת, ויאספו השוטרים לדבר אל העם ואמרו, וכבר לפי הפתיחה אנחנו רואים שזה, כן, עניין אחר, ויאספו השוטרים לדבר אל העם, אלא לא חלק מהנאום הקודם, ואמרו, מי האיש הירך ורך הלבב, ילך וישוב לביתו, ולא יימס את לבב אחיו, כי לבבו. סיטואציה אחרת לגמרי. אם השלושה אה, מצבים של האיש שבנה בית, ‫נטע קרן והרס אישה, הם מצבים של מעשה שהוא עשה, התחיל לעשות, אבל לא זכה לחיות או לראות את הפירות שלו, הסוף של החוק, התוספת הזאת, או החלק האחרון שלו, עוסק במצב נפשי. אדם חרד, שהבעיה היא לא האדם עצמו, אף אחד לא דואג לאדם עצמו, הבעיה היא כאן, ולא יימס את לבב אחיו. כי לבבו, זאת אומרת נקודת המוצא כאן היא שאדם כזה שיש לו חרדת לחימה יכול להדביק את האחים שלו ויכול לגרום לחרדה כללית במחנה ולכן עדיף לתת לו פטור ושילך הביתה ולא יימס את לבב אחיו כי לבבו. כלומר יש כאן שיקול אחר לגמרי, שיקול שעוסק במצב הנפשי של החיילים כולם זאת הנקודה שמטרידה את מי שחוקק את החוק הזה, ולא האיש עצמו. לעומת זאת, השלושה האנשים האלה, שבנו בית, שנטעו כרם, שהרסו אישה, הבעיה היא אצלם. החרדה היא שהאנשים האלה ימותו ומישהו אחר ייהנה מהפירות של ההשקעה שלהם, שהם לא יזכו לראות את הפירות של ההשקעה שהם השקיעו, כאנשים בוגרים, ואנחנו מדברים פה על אנשים בוגרים. Ee, נראה למשל את, ה, אה, את החוק הנוסף בדברים פרק כ"ד שחוזר לעניין הזה מזווית אחרת לגמרי. הוא לא מדבר על שלושת המקרים, הוא מדבר רק על מקרה אחד. כי ייקח איש, אישה חדשה, לא יצא בצבא ולא יעבור עליו לכל דבר נקי, יהיה לביתו שנה אחת ושימח את אשתו אשר לקח. עכשיו מצד אחד זה דומה, כי אנחנו מדברים פה על איש שנשוי טרי, לקח אישה חדשה, אבל הוא לא, בניגוד לחוק שאנחנו ראינו כאן, הוא לא הרס אישה ולא, ולא לקח אותה לאישה, אלא הוא לקח אותה כבר לאישה, והחוק כאן מוגבל בזמן. לא יעבור עליו לכל דבר נקי, יהיה לביתו שנה אחת. כלומר, יש לו פטור במשך שנה כנשוי טרי. והסיבה גם היא לא פן ימות במלחמה ומישהו אחר יזכה ליהנות מהפירות של המעשה שלו, אלא הסיבה היא האישה, ושימח את אשתו אשר לקח. אני, אני חושבת שיש כאן, צריך לקחת בחשבון כאן, כן, מה, שיש כאן משהו שהוא אחר, גם אנחנו רואים לפי הפתיחה של החוק, החוק הראשון פותח בפתיחה הרגילה שאנחנו ראינו אותה לאורך כל הדרך, כי תצא למלחמה על אויביך, ולעומת זאת החוק שלנו פותח במילים, כי כך איש אישה חדשה, והוא מראש אה, שם אותו בתוך מסגרת של חוקים שהם לא חוקי מלחמה. הסיטואציה היא מלחמה, לא יצא בצבא, אבל החוק עוסק באישה. ולכן אנחנו מדברים פה על חוקי אה, נישואין, ואתם יכולים לראות חוקים אחרים שפותחים עם אותה פתיחה, כמו בדברים כד', פסוק אחד. כי ייקח איש אישה ובעלה, והיה אם לא תמצא חן בעיניו ‫כי מצא בה ערוות דבר וכתב לה ספר כריתות ‫ונתן בידיו ושלחה מביתו, חוק לחלוטין של עניין של נישואין, ושוב בדברים כ"ב, פסוק י"ג, כי ייקח איש אישה ובא אליה ושנאה. כך שאנחנו, ברור לנו לגמרי שהחוק בספר דברים, פרק כ"ד, כן, שעוסק בפטור מהצבא במשך שנה לנשוי טרי, הוא מתקשר לקונטקסט של חוקי נישואין ולא לקונטקסט של חוקי מלחמה. אבל הוא עוסק באותו עניין, או עניין דומה מאוד לחוק הראשון, שנתן פטור לאנשים שהרסו אישה אבל טרם לקחו אותה לאישה. ‫כאמור, מגביל את זה בשנה, שנה אחת, שימח את אשתו אשר לקח. ‫העניין <עניין> שדיברנו עליו, כן, של האיש הירא ורך הלבב, שזה מצב נפשי ולא מעשה, שמקבל פטור, מזכיר לנו... את הסיפור של גדעון. כשגדעון אוסף את העם, ‫ואתה, קרנה באוזני העם לאמור, מי ירא וחרד ישוב ויצפו מהר הגלעד, וישוב מן העם אלף, ועשרת אלפים נשארו. זאת אומרת, יש לנו תיאור בסיפור של החלק הזה של החוק. אין לי תיאור בסיפורים על השלושה החוקים האחרים, על האיש אשר בנה בית, ‫נטע כרם והרס אישה. אבל העניין הזה של החרדה, של האיש החרד שמקבל פטור מהמלחמה וחוזר חזרה, שב בחזרה מהקרב, אנחנו מוצאים בסיפור על גדעון. שוב, נקודת הכובד כאן, או מי שדואגים לו, זה לחיילים שנשארו. זה העניין. כלומר, 22 אלף איש שחזרו, נפטרו מהם, כי הם למעשה בעיה. הם יכולים ליצור בעיה גם לצבא שנשאר. עשרת אלפים נשארו ואלה האנשים שיצאו לקרב אה, לא נפגעי חרדה. אה, בואו נראה רגע למשל אה, מוטיבציות דומות גם בחוקים אחרים, אני, אני מראה לכם פה למשל את החוק החיטי. השאלה היא כאן מה טובת הכלל דורשת. טובת הכלל דורשת שלמשל אנשים שיש להם מקצועות נדרשים לא ילכו למלחמה, כי צריך למשל חרשי מתכת, אנשים שמכינים את ה... את ה כלי נשק, לא רוצים שהם ימותו במלחמה, כי צריכים אותם כדי לסייע להכין את כלי הנשק, והם לכן מקבלים פטור. כאן החוק הזה יש לו גרסה מוקדמת, גרסה מאוחרת, מבטל פות... להם את הפטור, אבל הכוונה היא שהיה להם פטור בעבר. וחושבים על השאלה האם מגיע להם פטור או לא מגיע להם פטור, אז ראשי המתכת, אה, יש אה, אנשים שעובדים בכרמים וכן הלאה, גננים וכן הלאה, כל אלה אולי חושבים עליהם, יש להם פטור, אין להם פטור, צריך אותם לטובת, כלומר הכלל הוא טובת הציבור וטובת המלך במקרה הזה, אבל לא טובת החייל עצמו, בניגוד לחוק שאנחנו מדברים עליו בהתחלה. פה למשל חוקי חמורבי, שאנחנו כבר הקראנו חלקים מהם בשיעור המפגש הראשון שלנו, ביום ראשון, גם עוסקים בכל מיני שאלות של מציאות של חייל עוד דייג. נלקח בשבי ומה קורה איתו. אבל שוב, נקודת המוצא היא, מה, הדאגה היא פחות לחייל עצמו ויותר, מה קורה עם הנחלה שלו, מה קורה עם חובת העבודה שלו למלכות, השדה שלו, הפרדס או הבית, לא יינתנו עבור פדיונו. לא כל כך העניין של הדאגה לחייל, היותר לדאגה של מי ישלם את המס על, או יעבוד את העבודה שכרוכה בשדה שיש לו. Eh, שניתנו לו. Eh, יש גם, וגם על זה אנחנו הזכרנו, יש גם חוקים שדואגים לחייל, בעיקר על הדאגות הסוציאליות שלו. אסור eh, לגזול ממנו, אסור לנצל אותו, אסור לקחת ממנו מתנה שנתן לו המלך. Eh, אם אדם יקנה מחייל בקר או כבשים או עזים שהמלך נתן לחייל, הוא יחזיר את הכסף. השדה, הפרדס או הבית של חייל, דייג או שכיר של המדינה, לא יימכר. ‫הוא יש דאגה סוציאלית בחוקים במזרח הקדום, כמו בחוקי חמורה מכאן, לחייל, אבל אין כאן, אין, כאן, אין כאן את העניין הזה, החרדה הזו שאנחנו רואים בחוק המקראי, שהוא ימות. הוא ימות והוא לא ישלים את הפוטנציאל שלו כאדם בוגר. הוא לא ייהנה מהבית שלו, הוא לא ייהנה מהכרם שלו, הוא לא ייהנה מהאישה שלו. אז אני, אני חוזרת לשלושת החוקים האלה, שהם מעניינים אותי מאוד, מה זה בדיוק הדבר הזה? למה? מה, מה עומד כאן מאחורי ‫הפטורים האלה של שלושת המצבים, הסיטואציות הספציפיות האלה? ובאופן מפתיע מאוד, אנחנו מוצאים את אותן שלוש סיטואציות בספר דברים פרק כ"ח, בחלק של הקללות. דברים כ"ח זה פרק של קללות של הברית, ש... מה יקרה אם אתם לא תקיימו את החלק של החיים של הברית. ובפסוק ל', 30', יש לנו את הצירוף הזה בשינוי סדר מסוים. הוא פותח באישה, וכאן הקללות אומרות שזה מה שיקרה. אישה תארס, ואיש אחר ישכוונה. בית תבנה ולא תשב בו. כרם תיטע ולא תחללנו. כלומר, זה בדיוק אותם שלא שעה אה, אירועים שראינו אותם. בפטורים מהמלחמה, כי הם מפחדים שזה מה שיקרה, ולכן האיש אשר בנה בית, האיש אשר נטע כרם, האיש אשר ארס אישה, מקבלים פטור מהמלחמה. פה אנחנו רואים שהקללות האלה יתגשמו אם אתם לא תקיימו את הצד שלכם של הברית. אני רוצה שתשימו לב, א' באמת לשינוי הסדר, פותחים כאן עם העניין של, של האירוסין, ואחר כך באים הצמד הזה של בית תבנה וכרם תיטה, ותמיד בסדר הזה. בית וכרם, אצלנו זה מתחיל בבית וכרם ומסיים עם האישה והיה מי שאמר, אוקיי, אם אלה קללות, הרי שאולי בכל זאת החוקים האלה לא מדברים על היחיד, אלא מדברים על הכלל. כלומר, אם יש כאן איזשהו פחד שהקללות האלה יתגשמו ויפגעו בכלל, יפגעו בצבא, יפגעו בעם, יפגעו בקבוצה, הרי שה... מה שעומד כאן במוקד, החרדה של מי שחוקק את החוקים האלה ונתן את הפטורים האלה, זה לא כל כך החייל הבודד שימות במלחמה ואיש אחר ייהנה מהמעשים שלו, אלא שיש כאן איזו קללה שתיפול על העם אם האנשים האלה ילכו לקרב. זה רעיון מעניין, אבל אני מודה שאני, יש לי רעיון קצת אחר, כי כמו שאנחנו נראה בהמשך, הנושא כאן הוא כאמור פן ימות במלחמה ואיש אחר ייהנה ממנו ואנחנו נראה את זה כאן בהמשך. אנחנו רואים את הצמד, עזבו את האישה החדשה שהוא לא יצא בצבא, שאנחנו ראינו בדברים פרק כ"ד, שעומד בפני עצמו בלי הבתים ובלי הכרם. אני רוצה רגע שתסתכלו על הצמד הזה של בתים וכרמים, שהם למעשה ה... סממן של uh, ארץ נושבת, של חיים תרבותיים, בונים בתים, נוטעים כרמים. לפי המקרא, אנחנו מוצאים את הצמד הזה הרבה מאוד פעמים. למשל, אנחנו רואים בנבואה של עמוס, לכן יען בו שסכם על דל ומסעת בר, תיקחו, בתי גזית בניתם ולא תשבו בם, כרמי חמד נתתם ולא תשתו את יינם. זאת זה בדיוק אותה, uh, אותו צמד שאנחנו ראינו בקללה בדברים כ"ח, בלי העניין של האישה. והצמד הזה כאמור מדבר על ארץ נושבת, על חיים תרבותיים. אנחנו רואים למשל את הפסוק הזה מישעיהו סמכי, ובנו בתים וישבו ונטעו כרמים ואכלו פרי ים, זה היפוך של הקללה, ואז הוא מדגיש, לא יבנו ואחר ישב, לא יטעו ואחר יאכל. וגם ביחזקאל כ"ח, וישבו עליה לבטח ובנו בתים ונטעו כרמים וישבו לבטח. כלומר, זה ההיפוך של הכללה, זה הברכה, זה ההבטחה לעתיד של השיקום ושל של החזרה לחיים נורמטיביים על גבי הארץ שלכם. ישבו עליה לבטח, מה זה אומר? בנו בתים, נטעו כרמים ואחר לא ישב, אחר לא יאכל. ‫בקללות, ואנחנו ראינו את הקללות בדברים כ"ח, פסוק ל', ‫הקללות בחוזה הווסלים של הסרחדון, משנת 672 לפני הספירה, זה חוזה שסרחדון קרת עם המלכים שהיו וסלים שלו, וחלק גדול מהחוזה הזה, שהם נסעו ממש לאשור כדי להישבע עליו, גם מלך יהודה נסע, ‫מנשה נסע לאשור, ואנחנו שומעים כאן בחלק של הקללות, את הצירוף הבא, כוכב נגה בהיר בכוכבים, ישכיב נשותיכם לעיניכם בחק אויביכם, בניכם לא ישלטו בבתיכם, אויב זר יחלק רכושכם. זאת אומרת, יש כאן בהחלט את המוטיב של מישהו אחר ייקח מכם ויהנה מן הנשים שלכם, הרכוש שלכם, הבנים שלכם לא ישלטו בבתים שלכם. ואני רוצה, העניין הזה של לעיניך, שהוא מאוד מאוד בולט כאן, אנחנו מכירים את זה מספר שמואל ב', מהסיפור של אבשלום, אב, וקודם כל הנבואה, כה אמר אדוני, אני מקים עליך רעה מביתך, ולקחתי את נשיך לעיניך, ונתתי לרעיך, ושכב עם נשיך לעיני השמש הזאת, ואז אנחנו שומעים על המעשה של אבשלום עצמו, שהוא ויתו לאבשלום האוהל על הגג ויבוא אבשלום אל פי לגשי אביו לעיני כל ישראל. והתופעה הזאת היא של עיניך לא מופיעה אצלנו בחוק. כלומר החוק לא, זה לא מה שמטריד אותו. לא מטריד אותו שזה יקרה לעיניך, לא מטריד אותו הקללה, לא מטריד אותו ההגשמה שלה שתקרה מול העיניים שלך, אלא כאמור יש כאן איזשהו... איך לקרוא לזה? דאגה לחייל שלא יממש את הפוטנציאל שלו. וזאת הנקודה כאן ‫שאנחנו אה, נדבר עליה. אני אדלג קצת הלאה כאן, כי אנחנו ראינו כבר את הפסוקים האלה. בטקסטים מזרח קדמוניים, האם יש איזושהי תפיסה שלא כולם משתתפים בקרב? ואכן יש תפיסה כזאת. אני אתחיל מדווקא מעלילה אוגריתית, ‫עלילת קרת. אה, סוף, כן, הברונזה המאוחרת, ‫מאות 15-13 לפני הסבירה, ובמסגרת העלילה הזאת הם אומרים דווקא להפך. זאת אומרת, הם לוקחים את כל המקרים שבדרך כלל מקבלים פטורים מהמלחמה, ובמקרה הספציפי הזה של יוצאים למלחמה, בקרת לוקח למלחמה, כולם יוצאים למלחמה. מי זה כולם? יחידי. יחידי זה בן יחיד. פטור לבן יחיד. מי שאין לו אחים. אנחנו מכירים את זה גם היום, יסגור ביתו וילך למלחמה. כלומר, מי שהיינו חושבים שיקבל פטור, הולך למלחמה. האלמנה, שכיר חרב תסגור ותשלחו למלחמה. החולה, בארסו יינשא למלחמה. אף העיוור יגשש דרכו למלחמה. וזה עד, עד עכשיו, אנחנו ראינו כאן קבוצה אחרת לגמרי מהקבוצה שראינו בחוק המקראי. אנחנו ראינו כאן קבוצה של אנשים שיש להם פטורים במלחמה בגלל... שהפגיעה בהם תפגע באנשים אחרים ואולי גם תפגע בצבא כולו. כן, אדם חולה, רק גורם, כן, מעמסה על האחרים שצריכים לטפל בו. עיוור לא ממש עוזר במלחמה. כל אלה מבטלים להם את הפטור במקרה הזה של, של קרת. ואז בא המשפט הבא, יצא חתן מחופתו, ייתן לאחר את אשתו, לנוכרי את רעייתו, וילך למלחמה. אז הנה הסיטואציה הזאת של החתן מחופתו. אנחנו ראינו את זה בכ"ד, ‫בפרק כ"ד, עם הנשוי הטרי שמקבל פטור לשנה שלמה, פה לא, פה הוא יוצא מחופתו, אבל ברור לנו שהפוך על הפוך, מה שיש לנו כאן בתוך הסיפור של קרת זה את ההנחה. שיש לאנשים האלה בדרך כלל פטור ממלחמה, אבל הפעם, במקרה הזה, באופן חריג, הם יוצאים כולם למלחמה, ולכן צריך לציין את זה. חזל, במשנה לקחו, ואני חוזרת רגע לחוק בפרק כ"ד, כן, כי ייקח איש, אישה חדשה, לא יצא בצבא ולא יעבור אליו לכל דבר נקי, יהיה לביתו שנה אחת, ושימח את אשתו אשר לקח, והם מפרשים את העניין הזה. ‫בצורה אחרת. באמת דברים אמורים? ‫במלחמת הרשות. ‫במלחמת הרשות זה מלחמה של תקיפה. ‫אבל במלחמת מצווה, ‫עם מלחמת הגנה, הכול יוצאין. ‫אפילו חתן מחדרו וכלה מחופתה. ‫תשימו לבד כמה זה דומה ‫לניסוח בעלילת קרת, ‫יצא חתן מחופתו, ‫פה אלפי שנים אחר כך, ‫או אלף ויותר שנים אחר כך, ‫אלף וחמש מאות שנה מאוחר יותר. אנחנו שומעים שאפילו חתן יוצא מחדרו ‫וכלה מחופתה. אמר רבי יהודה, במה דברים אמורים? במלחמת מצווה, מצווה היא הגנה, כמו שאנחנו ראינו במשפט הראשון, אבל עכשיו יש לו ביטוי אחר, אבל במלחמת חובה, כיבוש הארץ או מלחמה בעמלק, הכל יוצאים. זאת אומרת, הוא מבחין בין מלחמת הגנה, דווקא בהגנה הוא חושב שיש, אה, כן, ‫שיש אה, אה, פטורים, אבל במלחמת חובה... שזו מלחמה שהיא, יש עליה, אה, כן, מצווה מפורשת, אה, הכל יוצאים, אפילו חתן מחדרו וכלה מחופתה. זאת אומרת, זה הניסיון לקחת את החוק האידיאולוגי הזה, הפילוסופי אפילו הייתי קוראת לו, ולהפוך אותו למשהו שהוא ריאלי יותר. ואז מפרידים בין סוגים שונים של מלחמות, מלחמת רשות לעומת מלחמת מצווה, או מלחמת מצווה, מול מלחמת חובה. Uh, אני רוצה להראות לכם עוד טקסט מאוד, uh, מאוד מעניין מעלילת גילגמש. Uh, זה לא גילגמש המפורסם, הארוך, אלא זה אחת העלילות הקודמות יותר, מסוף האלף השלישי לפני הספירה. כתוב בשומרית, וגילגמש מגייס, מגייס מתנדבים למלחמה בעבור השם. לא, שלא תחשבו שזה השם, זה אדוני, כן? אלא השם זה התהילה. הוא מחלק פטורים, והוא אומר, הוא אשר יש לו משפחה למשפחתו. הוא אשר יש לו אם לאמו. אנשים אשר אין להם קשרים, כמוני, לו יבואו חמישים כאלה לצידי. הוא אשר יש לו אישה לאשתו, הוא אשר יש לו בן לבנו, ‫הוא גיבורים ידועים, ‫הוא גיבורים שאינם ידועים, אשר אין להם נשים, אשר אין להם ילדים, לו יהיו אנשים כאלה לצידי, לצד גיל גמש. ‫ופה מאוד מעניין הפטורים שהוא עושה, שהוא נותן לאנשים האלה, הם כולם אנשים עם משפחות. ‫כלומר, יש לך אימא, יש לך אישה, יש לך בן. כל האנשים האלה חוזרים בחזרה הביתה. אני לא רוצה אתכם לידי. אני רוצה גיבורים שאין להם קשרים, שמוכנים לתת את נפשם על, למען השם, למען התהילה. ‫והאנשים האלה, זה הגיבורים הדרושים לי כדי לצאת ולהילחם במפלצת חומי בבא, שהיא מפלצת היער וכן הלאה. אז זה מאוד מעניין שהוא עושה כאן את ההבחנה הזאת. ושוב, הדאגה כאן היא לא לחיילים, הדאגה היא למי שנשאר מאחורנית. הדאגה היא לאימא, הדאגה היא למשפחה, לבן, לכל האנשים שידאגו לאיש הזה שיצא למסע הקרב. אז אני חוזרת לחוק שלנו. מה יש לנו כאן? אני מזכירה לכם שהרקע לחוקים האלה והרקע לספר דברים בכלל, זאת מציאות של הגנה. והגנה בתוך ערי מבצר, ולא מציאות של התקפה. אבל החוקים משחקים על הסיטואציה של יציאה לקרב, שהיא יציאה של מתקפה. ואני אה, חושבת שבאמת, אנחנו הזכרנו את זה גם בפעם הקודמת, יש לנו כאן משחק, ב, אה, משחק אינטלקטואלי, אינטלקטואלי ואידיאולוגי, בשאלה איך אנחנו היינו מתנהגים אם אנחנו היינו... אימפריה אה, שתוקפת ואימפריה שכובשת, ומציבים את עצמם בתוך המסגרת של אה, צבא תוקף, צבא אימפריאלי, צבא כובש. ו, וכאן, בא, אה, וכאן אני באמת סוגרת את כל העניינים ביחד, ‫באה ההפתעה הגדולה, וההפתעה היא שהחוקים אה, האלה עוסקים דווקא ב... איך לקרוא לזה? הדברים הלימינליים, הדברים השוליים. הדברים לא המרכזיים. מה ראינו? ראינו עיסוק בעצי פרי שאסור לכרות אותם בעת מצור, ראינו עיסוק בנשים, ראינו עיסוק בקדושת המחנה. כן, יש גם שבירה על האזרחים, על הילדים שלא הורגים אותם אם העיר לא נכנעת וכן הלאה. איפה, איפה זוועות המלחמה? ‫איפה בקיעת נשים מרות, ‫איפה הריצות סוללים, ‫איפה אה, כן, הגליות של אוכלוסיות שלמות, ‫שאני מוצאת למשל בספר עמוס, פרק א', ולא ניכנס לזה כרגע, ‫כי שם זה לא חוק, ‫אבל אה, אה, הדברים, הדברים המזעזעים באמת, ‫איפה הם? ‫כריתת כן, ראשים. למה, ‫למה לא מדברים על הדברים האלה? ‫למה מדברים על הדברים השוליים? ואני חושבת שהחוק הזה שאנחנו רואים אותו היום, החוק של הפטורים, שהוא, כמו שאמרתי, אין לו מקבילה גם בחוקי מלחמה מודרניים. אף אחד לא נותן פטור ל ל ל לחתן, אף אחד לא נותן פטור למי שבנה בית אבל לא ישב בו, ‫או למי שנטע כרם ולא חיללו. אין פטורים מהסוג הזה, זה לא קיים. יש כאן עניין אידיאולוגי, וגם החוקים שאנחנו קוראים אותם כאן, הם בפועל כנראה לא התקיימו, גם בגלל שהמציאות לא הייתה כזאת, וגם בגלל שיש כאן משחק, זה אפילו לא כל כך משחק, זה, זה פילוסופיה אידיאולוגית שאומרת איך צריכה להתנהל אימפריה כובשת, ולוקחת את זה מנקודת המבט של הנכבשים, של האנשים שסבלו מנחת ידה של האימפריה האשורית. אז דאגה מאוד קשה מכך ש... סיטואציה של מלחמה היא סיטואציה מזהמת, היא סיטואציה שמאיימת על חיי אנשים צעירים שלא מימשו את הפוטנציאל שלהם, היא סיטואציה שדורשת הגנה על עצי פרי, היא סיטואציה שגורמת לבעיות מאוד קשות ב, ב, הם, ב, ‫דווקא אצל הצד התוקף, כן? זה לא, אין כאן כל כך... כלומר, מה שיש בחוק הזה, זה הגנה על החיילים התוקפים, זה לא הגנה על הצד הנכבש, במקרה של החוק הזה של הפטורים. אז אני חושבת שיש כאן נקודת מבט, שהיא, אני אפילו אקרא לה חתרנית. אני לא רוצה להגיד פציפיסטית, כי זה קצת אולי מוגזם, כי הם לא אומרים, אסור לצאת למלחמה, או מלחמה זה רע, יש מלחמה. מלחמה היא מציאות, היא חלק מהמציאות, היא חלק מההוואי שלנו, אבל צריך לרסן אותה. והנקודה כאן היא, מאוד דומה, מאוד מזכירה את הטקסט שאני כבר קראתי אותו, ולכן אנחנו לא נקרא את כולו, פפירוס לנסינג, הפרודיה על המקצועות, הטקסט המצרי הזה, שאומר שכל המקצועות הם גרועים, אבל רק המקצוע של הסופר הוא מצוין, וממש אה, אה, לועג למקצועות אחד אחרי השני, ודיברנו על הלעג שלו, על מקצוע החייל והצרות שלו, גם בשלב הראשון של הגיוס שלו, של תהליכי האימון שלו, וגם בהמשך, כשהוא יוצא לקרב, הוא יוצא לעשות לו שם. אני רוצה, אה, אני רוצה רק לקרוא לכם פה קטע קטן אה, פה, אומרים לו, מהר, קדימה חייל אמיץ, עשה לעצמך שם טוב. ראינו את העניין של השם גם בסיפור של גיל גמש וחומי בבא. אחת המטרות הגדולות והחשובות ביציאה למלחמה בעולם העתיק היא עשה לך שם, עשיית שם לעצמך. אבל הוא כמובן, באמת, הגוף שלו חלש, הרגליים שלו כושלות, הוא במצב גרוע מאוד. ואז כאשר משיגים ניצחון, ואז דיברנו על העניין הזה של האישה הזרה שנזכרת כאן, שהיא באמת, יחד עם העשיית שם, היא אולי אחת המוטיבציות האישיות הגדולות ביותר והפרס הגדול ביותר שחייל יכול לקחת הביתה מהקרב. ואנחנו ראינו שם שיש שם סיטואציה מגוחכת, שהיא מתעלפת בדרך, היא נתלית על צוואר החייל. תיק הגב שלו נופל, אחר לוקח אותו כאשר הוא עסוק בנסיעת האישה. כלומר, בדרך הביתה כשהוא לוקח את הפרס, הוא למעשה מאבד את כל, את כל הרכוש שלו. ואני והחז... חוזרת ואומרת שהאישה כאן היא אישה בדרך כלל, כן, האישה, אנשים שהם לקחו, היו נשים בריאות בשר. אשתו וילדיו בכפר והוא מת ולא חוזר אליהם. אם הוא מצליח להנצל, הוא מותש מההליכה. בין חופשי, בן במעצר, החייל סובל. אם הוא עורק, כל אנשיו נעשרים. הוא מת על גבול המדבר ואין איש שימשיך את שמו, כלומר הוא רצה לעשות לעצמו שם, אבל הוא מת ואין איש שימשיך את שמו. הוא סובל במוות כמו בחיים, מביאים לו שק גדול והוא לא יודע את מקום מנוחתו. הרוח של הפרודיה בפפירוס לנסינג, לדעתי, עוזרת לנו להבין את חוקי המלחמה בספר דברים. נקודת מוצא שאומרת שמלחמה היא סיטואציה מסוכנת, סיטואציה לא נעימה. סיטואציה לא נעימה לא רק לנתקפים, אלא גם לתוקפים עצמם, שיכולה לגרום למוות של אנשים צעירים ‫בלי שיממשו את הפוטנציאל שלהם. ולכן כל הריסונים האלה שאנחנו רואים, דווקא לסיטואציות השוליות ‫של המלחמה אה, ברמה של אה, טקסט חתרני, אני אקרא לו. ובזה אני אה, מסיימת את הסדרה שלנו. אה, נעבור לשאלות. ו... ננסה לראות מה עורר את סקרנותכם. אוקיי. יעקב שואל, מה עם מלחמת דבורה וברק מול ‫מול עם 900 רכב ברזל בעמק יזרעאל המערבי או מרכבות פרעה וכלא? האם אינו אלו מלחמות בשטח פתוח? בהחלט. אני אגיד יותר מזה, אני עשיתי את ההבחנה. ‫מהתשיעית לפני הספירה, עד המאה התשיעית לפני הספירה, יש לנו מלחמות עם מרכבות, ויש לממלכת הצפון, לאחאב, לפי... המונוליט מקורך, הכתובת שמספרת על קרב קרקר ב-853. הוא היה מספר שלוש בקואליציה, כן? הוא היה ממש אחד החשובים, קואליציה של 12 מלכים, אז יש לנו שם את, את המלך הארמי, ‫ארם דמשק, אחר כך את לני מלך חמת, ומספר שלוש אחאב מלך ישראל, והוא בא עם אלפיים מרכבות לפי הכתובת. ‫חוקרים אפילו חושבים שיש שם טעות וזה צריך להיות 200. גם 200 זה הרבה מאוד. אבל היו קרבות עם... מרכבות במאה ה אני לא יודעת מה היה עם דבורה וברק בפועל, זאת שאלה אחרת לגמרי, וגם הישראלים לא מגיעים עם המרכבות שלהם, אלא זה רק הכנענים עם המרכבות, ‫וכנ"ל לגבי מרכבות פרעו. לכוח הישראלי אין מרכבות. לכוח הישראלי יש מרכבות במאה ה לפני הספירה. במאה השמינית כבר אין. ‫ואנחנו, כאמור, האסטרטגיה היא הגנתית. לבנות ביצורים, לשבת כן, הגנת קיפוד בתוך הערים. חווה שואלת, האם יש חוקים מקבילים בעולם הקדמון לפטורי מלחמה וחוקים לטובת האישה? אז אנחנו ראינו חלק מהדברים, ראינו שזה בעיקר עוסק בשאלה של, איך אומרים, כאלה שיש להם עיסוק הכרחי אה, שהם מקבלים פטורים כי צריך אותם שיעשו אה, כלי נשק וכן הלאה, אה, וחוקים לטובת האישה, אה, על זה אני כבר הזכרתי כשדיברנו על זה, אין דבר כזה. כלומר, אין לנו שום חוק בשום טקסט עתיק כלשהו שעוסק ב... שדואג או חושב או שם במוקד של החוק. לא טובת האישה באופן כללי, טובת האישה, נגיד, הבבלית, יש. ראינו מה היא עושה עם הבעל שלה בשבי, ואז היא מעין... במצב של אלמנה, מה קורה איתה, תוך כמה שנים היא יכולה ‫להינשא מחדש וכן הלאה. לטובת האישה, בגדול כן, אבל לטובת האישה הזרה אין לנו. אני אציין שוב, ‫נקודת המוצא של הנכבשים אה, היא שונה לגמרי מנקודת המוצא של הטקסטים שאנחנו מוצאים במזרח הקדום, שהם בדרך כלל מהמרכזים האימפריאליים. כלומר, אנחנו משווים כאן טקסטים שבאים משתי נקודות מוצא שונות. ‫זה קצת כמו להשוות, כן, תפוחים ותפוזים. אם היה לי טקסטים ממרכזים שהם לא אימפריאליים, אלא מקומות שזה קולם של הנכבשים, אולי גם שם הייתי מוצא טקסטים דומים לטקסטים המקראיים. אבל אם אני כל זמן שאני משווה לטקסטים האשוריים ולטקסטים הבבליים ולטקסטים החיתיים, הרי שאני משווה בין ממלכה שהיא וסאלית, והטקסטים שיוצאים ממנה, שזה הקול של הנכבשים, לבין ממלכה שהיא אימפריאלית. והיא זאת שכובשת, ‫זו נקודת, נקודת מבט אחרת לגמרי. ‫רק כדי לסבר את האוזן, אני לא יודעת אם אתם יודעים, ‫אבל ארה״ב למשל לא חתומה ‫על, על אמנת ז'נבה. ‫היא האימפריה, למה שהיא תהיה חתומה? למה שהיא תגביל את עצמה? היא לא חתומה. מי שחתומים על, על, על האמנות הבינלאומיות האלה, שמסדרות את מערכת היחסים בזמן מלחמה, זה העמים הקטנים יותר, אלה שפוחדים להיות... או שהם בעצמם הקורבנות של האימפריות. ‫האמריקאים לא חתמו על זה, לא צריכים. ‫בואו נראה הלאה. האם הסיפור של גדעון לא מוכיח את ביצוע החוק המקראי? זה, זה מאוד מעניין. הוא לא מוכיח את ביצוע החוק, הוא מוכיח שהיה קיים מנהג, נוהג, כי הוא לא אומר, כן, למה הוא לא מוכיח? כי הוא לא אומר על פי הכתוב בספר תורת משה או על פי החוק ככה וככה. אלא, יש שם מציאות מסוימת, האל רוצה שגדעון יצמצם את הצבא שלו, ובין היתר הוא אומר לו, כל מי שירא ורח לבב, שיחזור ויחזור הביתה, שישוב הביתה. אז הסיפור של גדעון מוכיח שאכן הייתה, הייתה, הייתה מוסכמה, היה מנהג ששולחים את מי שמפחד, את מי שחרד, וכדי שהוא לא ימיס את לבב אחיו, כן? כדי שהוא לא ידביק. את כל הצבא בחרדה שלו. זאת אומרת, בהחלט היה מנהג כזה. וזה לא מוכיח שהסיפור מכיר את החוק, כי הוא לא מזהה את המנהג הזה כחוק. עמים רבים נוספים היו בסיטואציה של עם נכבש. מדוע לדעתך רק במקרא מצאו לנכון להתעסק בחוקי מלחמה איזוטריים, כפי שהגדרת אותם? תודה דוד, אז אנחנו קצת אמרנו את זה, אני רק אחזור על העניין הזה. אין לי את, ה... אין לי את הטקסטים של העמים האלה. מה לעשות שהטקסטים שהגיעו לידינו הם כמעט כולם טקסטים של מרכזים אימפריאליים. אם אני רוצה, אני מחפשת להשוות, למשל, לא יודעת, עמי עבר הירדן המזרחי, מואב, עמון, אין לי את התנ"ך שלהם, יש לי רק את התנ"ך הישראלי. אין לי ארם, אין לי את התנ"ך הארמי. אז שוב אני אומרת, אני משווה כאן בין טקסטים אימפריאליים לבין טקסטים של סיטואציה של עם נכבש. אני כן יכולה לנסות לקפוץ לתקופות אחרות. אני יכולה לנסות לקפוץ, נניח לאלף השני לפני הספירה, ‫ולחפש אה, באוגרית. אוגרית למשל, לא הייתה אימפריה. אוגרית הייתה ממלכה אה, שהייתה תחת שלטון אה, מצרים ואחר כך תחת שלטון חטא, ‫והיא הייתה כבושה. ‫ולכן אולי יש לנו שם את, ה, את העניין הזה של החוק שבכל זאת יוצאים, כן? אה, חתן מחופתו, ‫ואלמנה שולחת את השכיר, והטקסט הזה שאנחנו ראינו בעלילת קרת. ‫מאוד מעניין, כי זה דווקא שם. <אח> ‫יש לי דברים קצת דומים באוגרית, ‫אבל אנחנו מדברים על פער ‫של כמה מאות שנים. ‫אז אני כן חושבת שככל שאני אלך ואני אחפש בסיטואציות של עמים כבושים, ‫אני אמצא יותר מקבילות מהסוג הזה. ‫מדוע אין לדעתך פטור ‫גם למי שלא נולד לו עדיין ילדו, ‫שאשתו בהיריון, ‫שיזכה לראות ילדו? ‫באמת שאלה טובה מאוד. ‫אנחנו ראינו שדווקא... לא בדיוק באופן זהה, אבל בסיפור של גילגמש וחומי בבא, הוא כן אומר למי שיש לו בן, ‫שילך הביתה. אבל אני חושבת שהעניין של ה... ‫דיברנו בעצם שהשלישייה הזאת מורכבת משניים ועוד אחד. השניים זה בניית בתים וכרם, נטיית כרם, זה תמיד הולך ביחד ותמיד בסדר הזה. והשלישי זה הרס אישה ‫וטרם נסע אותה לאישה, ‫טרם לקח אותה לאישה. ‫ויכול לבוא לפני, ‫כמו שראינו את זה בקללות, ‫זה יכול לבוא אחרי, ‫כמו שראינו את זה בחוק הזה, ‫או שזה יכול לבוא בכלל ‫באופן נפרד לחלוטין, ‫כמו שראינו את זה למשל ‫בעלילת קרת או בחוק בפרק כד. ‫פה יש לנו משהו, ש... שסיטואציות ‫שאנחנו אולי חושבים שהן באמת, ‫אדם לא מימש את הפוטנציאל שלו. ‫אולי אנחנו, אם אנחנו היינו כותבים את החוקים האלה, ‫היינו מכניסים אותם לשם, ‫אבל מי, ש... מי, שעשה, את ה... מי שעשה את החוקים האלה, לא הכניס את זה, אז אין לי תשובה של ממש. האם ייתכן ששלושת הפטורים הם מקרים של סיבות לחרדה, ‫והפטור הרביעי הוא פטור גורף לכל מי שחרד מכל סיבה? אם זה היה ככה, אני הייתי מצפה שזה ייאמר בצורה מפורשת בחוק, ולהפך, החוק לא רק שהוא לא אומר את זה, אלא הוא אומר, פן ימות במלחמה. הוא לא מדבר על החרדה, אלא הוא מדבר על מעשים. הוא בנה בית, הוא נטע כרם, הוא הרס אישה. ולעומת זאת אמרנו, החוק הרביעי, המקרה הרביעי, מדבר על מצב נפשי, מצב של חרדה, הוא לא מדבר על מעשה. אז אני לא חושבת שהם קשורים לחרדה, כי זה לא נאמך. ולעומת זאת, הפטור הרביעי, חד משמעי כתוב שם, שזה עניין של חרדה. האם הפרודיה נגד עשיית השם מתכתבת גם עם סיפור מסוג מגדל בבל? ‫שאלה טובה, מעניינת. הפרודיה, הפרודיה הספציפית שאנחנו קראנו אותה, היא באה בקונטקסט מאוד מוגדר, וכמו שאמרתי, זה קונטקסט של ספרות של סופרים. הסופרים עצמם למדו את הטקסטים האלה, והסופרים מקבלים כאן גאוות מקצוע. וממש עושים להם, לא קראנו את כל הטקסט, אבל אתם צריכים לראות מה הם אומרים למשל על העיקר, או מה הם אומרים, אני יודעת, על מי שיוצר אורות, ‫איך הוא מסריח ומה וכן הלאה. כלומר, הם יורדים פה... על, אה, אה, לא רק על החיילים. העניין של החיילים הוא רק דוגמה אחת למקצוע שהוא לא מקצוע סופר. כל המקצועות הם כולם אה, נלעגים. בתוך מקצוע החייל יש את העניין של עשיית השם, כי הוא נקשר למקצוע של החייל. סיפור מגדל בבל הוא קצת אחר, כי עשיית השם שם קשורה לניסיון לפרוץ גבולות. כי אתה בונה מגדל שראשו בשמיים, ואתה למעשה... אה, מפר את הקו בין האלוהי ובין האנושי. בואו נמשיך הלאה. אם הבנתי נכון את טוענת ‫שחוקי המלחמה במקרא הם אידיאליים, פציפיסטיים, ככל האפשר, כלומר, למרות שהם מופיעים בספר מאוחר, ספר דברים, הם לא ביטוי לצורך להתמודד עם הריבונות. לא בטוחה שהבנתי את השאלה, ואני גם נזהרתי ואמרתי שזה לא בדיוק פציפיסטי כי הם לא שוללים את המלחמה, אז צריך להיזהר. אני מצטערת, אני אדלג על זה, כי אני לא לגמרי הבנתי את השאלה, הצורך להתמודד עם הריבונות, למה הכוונה. נעמי שואלת, האם זה אפשרי שהמילה אחר מתייחס לאויב? באיפה, איפה מופיעה המילה אחר? אני לא יודעת. אולי החוקים האלה הם אב טיפוס, אה, איש אחר. כן, ודאי, זה אפשרי בהחלט שהמילה אחר מתייחס לאויב, כי כמו שאנחנו ראינו, בה, למשל, בקללות האשוריות, אנחנו ראינו ש... ‫האויב שלך אה, ישלוט בבתים שלך, ‫ישלוט ברכוש שלך, ‫הוא זה שישכב עם נשיך ‫מול העיניים שלך וכן הלאה. ‫כל הדברים האלה זה האויב, ‫ללא ספק. ‫אולי החוקים האלה הם אב טיפוס ‫והכוונה שאפשר לחוקק חוקים דומים? ‫רעיון מעניין, ‫אבל זה לא, זה לא מה שאנחנו רגילים מהחוק המקראי. אה, ‫החוק המקראי עוסק במקרים ספציפיים, ‫הוא חוק הזואיסטי, ‫כלומר, הוא נותן לנו מקרה ‫ואת מה שצריך לעשות. Ee, ולכן הם, הם מדברים על סיטואציות מאוד ספציפיות, ולכן אני לא, אני לא חושבת שזאת הייתה הכוונה הראשונית. תוכלי להפנות לחומר קריאה ‫על מלחמות החרם, כיבוש יהושע הייתה מהקנן. וואו אמרנו שאנחנו פחות עסקנו בחרם במסגרת הזאת. מי שרוצה, שיכתוב לי מייל, ואני אשתדל להפנות אותו לחומרים ee, מהסוג הזה. Ee, יש באמת... חומרים מרתקים. חלק אני גם קצת כתבתי על הדברים שאנחנו uh, עסקנו בהם. יש לי מאמר שעוסק, למשל, באיסור uh, לכרות עצי פרי בזמן מצור. Uh, מי שמעניין אותו, יפנה אליי במייל. המייל נורא קל להגיע אליו דרך האוניברסיטה, ואני אשמח לעזור לכם. ותודה רבה לכולם. ‫תראות.